חברות שלי, בואו נתארגן ביחד לשבוע האופנה. קיליאן הזמינו אותי להגיע כאורחת שלהם לשבוע האופנה, ואני רוצה להתאפר בהתאם. אז אני רגע מתחילה, סתם הביאו לי דוגמית כזאת של הדוי קרים של טאצ'ה. אני רוצה להיות כזה זוהרת במיוחד. מה זה? ואני על זה מוסיפה גם מהפריימר של בובי. אני שמה מהסיסי קרים של איט קוסמטיקס, ואני מורחת את זה עם הידיים. אני בעיקרון שמה את זה רק כדי שזה כזה ינטרל לי קצת את האדמומיות שיש לי בפנים. ממשיכה לקורקטור של שרלוט בגוון 2 מדיום, רק כזה לנטרל את הקירויות שיש לי בעיניים. מתי יגיע היום שאני אתאפס על החדר הזה? נוכל לראות את מה שהולך פה מסביב. ולקונסילר אני משתמשת בקונסילר של דיור. זה בגוון 2.5N. נותנת לזה לשבת, ובינתיים אני אעבוד על הקונטור. זה הקונטור של שרלוט. ואני מתחילה לטשטש עם ה-04 של ספורה. וכדי לטשטש קווים שלא יהיו חדים מדי, אני עוברת עם מברשת קצת יותר צפופה של סיי. ורק תופחת כזה את הקווים לבפנים, ככה. ומתחילה לטשטש את הקונסילר גם עם המברשת של סיי. עוברת לסומק, כדי שלא תהיה פדיחה. אני פותחת קודם ביד את הסומק של רוד בגוון טוסטד טדי, ואני שמה נורא גבוה, כדי שיהיה קצת גלו. אני שמה מהפינק גזם של שרלוט. וואו, שכחתי כמה אני אוהבת אותו. נקבע. מתחילה לקבע באזורים שאני נוטה להבריק, שזה לא יראה מחמיא להבריק בהם. נעבור ליבשים. אני בזמן האחרון באובססיה על הברונזר הזה של אנסטסיה. זה בגוון רוזווד. ואני לוקחת מברשת כזאת של צללית ומחממת את גלגל העין. סומק. קודם ניתן קצת צבע עם הסומק הזה של האוס לאבס בגוון היביסקוס הייז, ואני שמה מהאורגזם של נארס וטיפונת גם מהשימר של האוס לאבס מעגל ריסים. מסקרה של אסנס. איך זה נראה שאני עם ריסים? אבל אני לא. זאת המסקרה הזאת. שכחתי כמה היא טובה. אני עוברת לשפתיים. אני שוב מדגישה את השפתיים עם הקונטור של שרלוט. מדגישה קצת עוד את השפתיים עם הליפסטיין של רם ביוטי. גלוס אני אשים בסוף, ובעיקרון אני שמה את זה של מייקאפ ביי מריו.